תשב. ברוכים הבאים, איזה כיף לראות פורום כזה רחב וגדול, מחיאות כפיים. אני מרווה בלוקה, אני העורכת של כתב העת אתמול, כתב העת לתולדות ארץ ישראל ועם ישראל, וזהו כתב העת שמעניק היום את הפרס, שבשל כך אתם בעצם כאן. אנחנו מציינים הערב אירוע לכבודו של אדם יקר, שפועל כבר שנים רבות כדי להנחיל את אהבת הארץ ואת ידיעתה לקהל עצום ורב, אנחנו רואים אתכם כאן, וזוכה לפיכך השנה בפרס אתמול. זהו פרס. הפרס מוענק מדי שנה לאדם או גוף העוסק בהנחלת תולדות ארץ ישראל ועם ישראל לציבורים רחבים באופנים שונים, והוא מוענק השנה בפעם השביעית. מבנה הערב שלנו היום יהיה מורכב מכמה חלקים. בשלב הראשון אנחנו נקיים את טקס הברכות והענקת הפרס, שיהיה בטוח שאתה מקבל את הפרס עצמו. בשלב השני נציג מצגת תמונות שחלק מכם כבר התחלתם לראות אותה ככה באופן חלקי, שוכנה על ידי זאב רוטקוף, הצלם של עמיתים לטיולים, שעומד כאן לידינו, שהוא גם זה שהכין את התערוכה המקסימה של התמונות שנמצאת בקפיטריה, ואם מישהו טרם ראה אותה, מומלץ לכם לראות אותה גם בסיום הערב עצמו. לאחר המצגת תינתן שלוש הרצאות קצרות שקשורות כולן לתחום של הטיולים והוראת הדרך בארץ ישראל. בסיום הערב אנחנו נזמין את עמית הררת, חתן הפרס, לומר כמה מילים. ואנחנו נתחיל בכך שאני מזמינה את יעקב יניב, מנכ"ל יד בן צבי, לברך את עמית הררת ואת הקהל הרחב שיושב כאן. בבקשה. מכובדיי כולם, ברוכים הבאים בצל קורתנו. בחייו של כל מוסד ישנם רגעי עושר השמורים בתוכו, בינו לבין עובדיו, בינו לבין עצמו. הערב זה אחד מהרגעים הללו אצלנו ביד בן צבי. כל ספר חדש שיוצא אצלנו לאור, גיליון חדש של כתב עת מתוך שלושת כתבי העת שלנו, ואתמול הוא אחד מתוך השלושה, מביא לשמחה של ממש בשורותינו. ערב בו אנו מעניקים פרס מעצים שמחה זו. בכך אנו ממלאים את יהודנו. שמחתנו אנו לאתם שותפים היא בשל קיומו של ערב מיוחד זה, זו השנה השביעית. החלטנו לפני כשבע שנים להעניק את פרס אתמול השנתי. קבענו גם שהזוכים צריכים להיות מנחילים מובהקים של ידיעת הארץ ותרבות ישראל, לאו דווקא אנשי האקדמיה שזה מקצועם. זוכי הפרס בשנים הקודמות עסקו במגוון של נושאים: היסטוריה, תרבות ודת, ידיעת הארץ, שביליה ושמות אתריה, ליטורגיה יהודית, פיסות היסטוריה לא ידועות, דמויות נשיות ותרומתן לבניית המולדת, הנחלת הזמר העברי ושמירת אתרי הארץ ומורשתם. את המשימה של שמירת אוצרות עברנו קיבלנו מיצחק בן צבי הנשיא השני. קיבלנו ממנו אהבה לשלושה נושאים שבהם אנחנו עוסקים, אלה תחומי עיסוקנו: קהילות ישראל במזרח, ארץ ישראל וירושלים. חרטנו על דגלנו את צמד המילים חקר והנחלה. רחל ויצחק בן צבי הרבו לשוטט רגלית ברחבי הארץ. הם הרבו לכתוב על כך ולתאר את קורותיהם. הם תיארו מפגשים עם תושבי הערבים לצד מפגשים עם תושבי היהודים. בני הזוג גם הרבו לתאר את האתרים שבהם שהו. ספר הטיולים האולטימטיבי שלהם היה ספר התנ"ך. לא זכיתי לשוטט איתם אז, גם לא מצאתי בכתבים ובספרים שהותירו אחריהם, בהם תיארו את קורות מסעותיהם, לא מצאתי הנחיה להקמת קבוצות יורשים לפעילות רגלית מעשית
של לימוד והנחלה. אני משוכנע אבל בעובדה ברורה אחת, הם היו מאמצים וסומכים ידיהם על פעילותו של חתן הפרס הערב, עמית הררת. הוא ממשיך דרכם המובהק, כשהקדיש עצמו להנחלת הציונות והכרת הארץ, שעה שייסד בשנת 2010 את המיזם החברתי עמיתים לטיולים. מיזם המעודד את הכרת שבילי הארץ בנקודותיה המוכרות ובמכמניה הפחות מוכרים. הסטארט-אפ של משפחת בן צבי הפך לחברה של ממש, חברת משוטטים ולומדים למופת. אני אמרתי בקבלת פנים לצוות מצומצם של עמית, ידידיו ומשפחתו, אני אמרתי שאנחנו מעניקים את הפרס באופן אישי לעמית, אבל הוא לא פחות מוענק סטארט-אפ וירטואלי גם לכם. אז אתם חלק מהפרס. התפקיד שלקחנו כולנו על עצמנו הוא לטפח את המילה נוסטלגיה. אנו נושאים אותה בלא פחד, בלא חשש לומר שיש לנו עבר אותו אנו רוצים לפתוח, לחשוף, לחקור ולהנחיל לרבים ולדורות הבאים. שכוחנו כולנו יהיה לנו בעברת לפיד הזיכרון לדורות הבאים, תוך טיובו ושיפורו במסע הדורות. לו יהי. תודה וערב טוב.